כי אריק שרון חשף את הליקוי, כתב בדוח את הליקוי, וכתב שאם רוצים לבצע פעולות רציניות, פעולות מקצועיות, צריך להקים יחידה מקצועית. הדוח הזה הגיע לאריק שרון, זה הגיע למשה דיין, הגיע לבן גוריון. הרמטכ"ל באותו זמן היה מרדכי מקלף, וקצין האג"ם, זה בעצם מספר שניים, היה משה דיין. שניהם התנגדו, שניהם אמרו, מה פתאום יחידה מיוחדת? כל צה"ל צריך להיות מקצועי, ואם תעשה יחידה מיוחדת, זה כאילו גוזל מהיחידות האחרות את המפקדים הטובים. נגיד, סיירת מטכ"ל, היא גוזלת מגולני, מהצנחנים, את המפקדים הטובים, כי הם בסיירת מטכ"ל הם סמלים, ובגולני הם יכולים להיות מ"פים נניח. אז זה פחות או יותר המצב. לפחות זה המצב האובייקטיבי, אבל מצד שני אתה גם צריך את סיירת מטכ"ל ויחידות מהסוג הזה. יש היום יותר מיחידה אחת. יש אפילו אוגדה, אוגדת הקומנדו של צה"ל. בכל מקרה, באותו זמן לא היה, היה רק, לא היה שום דבר. אז משה דיין כאמור ומקלף התנגדו, אבל בן גוריון, שבכל זאת היה אדם שידע לקבל החלטות, מה שלא רואים אצל רוב האנשים אחריו, קיבל החלטה להקים את היחידה המיוחדת, ואריק שרון מונה למפקד היחידה. זה, המהלך הזה שינה את צה"ל. מצבא שלא יכול לבצע שום דבר, כמו שסיפרתי לכם, צבא תל מוטילה, והיו עוד מקרים מהסוג הזה, רבים רבים רבים, שאת הכל פרסמתי בהיסטוריה של הצנחנים חלק א', ולצבא שבצד הטקטי, הטקטי, זאת אומרת, הקרבי-קרבי, הוא בין הצבאות הטובים בעולם, ויש אומרים הטוב בעולם. זאת אומרת, הלוחמים הם יוצאים מן הכלל. הבעיה בצה"ל, ואז אנחנו נעמוד בהרצאות הבאות, שהפיקוד פחות טוב, וכל שהוא מתקדם יותר גבוה עד הרמטכ"לים, הוא פחות טוב. לא בגלל שאנשים לא טובים, או לא אינטליגנטים, או לא מוכשרים, אלא זה לא צבא מקצועי. זה לא צבא מקצועי. עכשיו, ברמה הטקטית, חייל צריך מוטיבציה, צריך ידע איך להפעיל נשק, אבל כשאתה מגיע יותר גבוה, צריך איך לבנות את הצבא, איזה נשק, איך להכין אותו למלחמה הבאה, איך לפקד על הרבה יחידות בשדה הקרב. זה כל פעם נעשה יותר לקוי ויותר לקוי, כמו שאנחנו ראינו, כמו שראינו ביום הכיפורים, בלבנון הראשונה, בלבנון השנייה, במבצעים אלה של צה"ל בעוטף עזה, שככל שאתה הולך יותר קדימה, ככה העסק נעשה פחות יעיל. מישהו סיפר לי שאפילו נאמר בטלוויזיה היום, לא בטלוויזיה, ברדיו, מישהו דיבר ברדיו, שהיה איזה אלוף בצה"ל, שאמר שלגבי יום הכיפורים, שמשה דיין שר הביטחון, הרמטכ"ל דוד אלעזר, וגורודיש, אלוף פיקוד דרום, לא היו אנשי צבא, לא היו בעלי מקצוע. נו, טוב, אם אלוף בא ואומר את זה, סימן שהעבודה שלי ב-60 השנים האחרונות מתחילה לשאת פרי. בכל מקרה, אריק שרון הקים את ה-101. ה-101 בסך הכל פעלה 4 חודשים בלבד. נגיד, כל הסיפור הזה של נבי סמואל זה יוני, ואחרי זה באוגוסט הקימו את ה-101, והיא התפרקה בדצמבר או בינואר 54. ב4 חודשים שה-101 הייתה קיימת, רק 4 חודשים, ואפשר להגיד בגדול שלא היו בה יותר מ-30 לוחמים, כשהבולט בהם הוא כמובן מאיר הר ציון, ובסך הכל הסתובבו מסביב, קצת פה, קצת שם, באו, יצאו, נזרקו, כי מי שלא היה שווה, מי לא היה שווה, אריק שרון היה זורק אותו בלי בושה, גם בצנחנים דרך אגב, וכולם היו צריכים להיות רמה גבוהה, כמובן רמת לוחמים גבוהה, לא רמת פיקוד בכיר גבוהה. גם אריק שרון בסך הכל היה אז רב סרן.
מי שלא היה שווה, היה פשוט אף, בלי חוכמות. ואותם אנשים שאפו היו אחרי זה אלופים, תתי אלופים וכיוצא באלה. בכל מקרה, היא ביצעה כמה עשרות של פעולות. בלי כישלון אחד. שימו לב, אנחנו עד אז 4 שנים בלי הצלחה אחת כל צהל. 101, 4 חודשים בלי כישלון אחד. ואני אתן לכם שתי דוגמאות. דוגמה אחת שבשמאל הייתה ידועה לשמצה, ועד היום מדי פעם השמאלנים מזכירים אותה לשמצה. אתם יודעים מה הבעיה במדינת ישראל? שהשמאלנים מזכירים והימנים שותקים. אז מה נותר לנו? נותר לנו לשמוע את השמאל. בכל... אני לא מהימין, אני מהאום, מפינלנד. זאת אומרת, אני אובייקטיבי, אין לי אצלי עניינים אידיאולוגיים. אני רוצה לדעת מה היה, אני מדען. אבל אני בעבור מצפה שגם הימין יביע את דעתו בנושאים האלה. ואז יש כאלה שאומרים את זה בבדיחה, שרק הימין יכול לעשות שלום, כי השמאל לא מבקר אותו, למרות שלא שמח במיוחד, כמו שעשו עכשיו את השלום הזה עם המפרציות, אז השמאל לא השתגע עליה, אבל גם לא ביקר קשה. לעומת זאת, רק השמאל יכול לעשות מלחמות, כי אז הימין לא מבקר אותו. טוב, זה מצב לא נורמלי, כי מדי פעם קורה שגם הימין צריך לעשות מלחמות. בכל מקרה, זה חלק מהתרבות שלנו. בינתיים אנחנו עוסקים גם בתרבות. בכל מקרה, הפעולה הזאת שאני מדבר עליה היא פעולת קיביה. קיביה זה אוקטובר 1953. מה קרה? נכנסו מחבלים, הגיעו ליהוד, ורצחו שם את כל משפחת קניאס, זאת אומרת לא את הכל, האבא היה עובד בסדום, אז הוא היה בסדום באותו זמן. אבל כל מי שהיה בבית, האמא, סבתא, הילדים, את כולם רצחו. נו, תארו לעצמכם היום. אולי חלק מכם מספיק מבוגרים שאפילו זוכרים את הפרשה הזאת. תארו לעצמכם היום שפתאום נכנסים לאיזשהו מקום, רוצחים את כל בני המשפחה. זה מעורר בכל אופן איזה הלם. אבל היום אנחנו, 8 מיליון, אני יודע, עוד מעט 9 מיליון, אולי כבר 9 מיליון. באותו זמן כמה היינו בסך הכל ב-1953? היינו 1.5 מיליון. זאת אומרת, בסך הכל העסק היה קטן מאוד, ואז אם רוצחים משפחה שלמה, זה עורר, ואז עורר התרגשות רבה מאוד והלם גדול מאוד. ואז החליטו לעשות פעולת גמול, לפי המודיעין, מהכפר ששם יצאו, זה כפר קיביה, פחות או יותר כמה קילומטרים מבין שמן. נפגשו בפיקוד מרכז, והצנחנים היו צריכים לעשות הפעולה הזאת. מפקד הצנחנים באותו זמן, יהודה הררי, היה בהשתלמות באנגליה. אתה שואל את עצמך, מה הוא צריך השתלמות? הרי בין כל לא עושים שום דבר. והיה שם הסגן שלו. והסגן שלו, שהוא צריך היה לכבוש את מוצב של המשמר הירדני, במשמר הלאומי בכפר הזה, הוא אמר, אני לא מסוגל לעשות, אין לי כוחות. היה שם אריק שרון, מפקד סיירת מה שנקרא, יחידה, לא קראו לזה סיירת, יחידה 101, והוא היה צריך לעשות חסימה. קפץ אריק שרון כמו שמאפיין אותו ואמר, אני מוכן לעשות, אבל בתנאי שתיתנו תחת פיקודי פלוגה. אז הצנחנים החליטו לדפוק את אריק. מה אכפת להם לדפוק את צהל, את המדינה? העיקר לדפוק את אריק. ונתנו לו טירונים שגמרו את הטירונות והיו בנבי רובין. אני זוכר כצנחן שבסיום הטירונות, איפה הייתה סדרת המטווחים? בנבי רובין. אז גם אז הייתה סדרת מטווחים בנבי רובין. אז על יד פלמחים שם, מי שלא יודע מה זה נבי רובין. בכל מקרה, קיבוץ פלמחים. אז... לקחו פלוגה של טירונים, אבל המפקד שלהם היה נמר נוראי, אהרון דודי. ויש לא מעט אנשים שאומרים שלולי אהרון דודי, אריק שרון לא היה מצליח במהפכה. וזה ברור. יש מחזאי גרמני שפעם כתב, ברכט, אלכסנדר מוקדון הגיע להודו,
והטבח לא הגיע להודו. זאת אומרת, לבד לא היה יכול אלכסנדר מוקדון לעשות את כל הפעולה הגדולה שלו. אז גם הראשון לבד לא יכול לעשות, אבל במקרה הזה, בניגוד לאלכסנדר מוקדון, שהוא היה הרבה מעל אלה שמתחתיו, אהרון דודי בהחלט היה משכמו ומעלה בתחום של הכשרה ואימון הלוחמים. והוא אבי הלוחמים, אם אפשר לומר, של צה"ל. אריק שרון הוא היה יותר האסטרטג, המנהיג, אבל מי שאימן אותם, מי שהוביל אותם גם הרבה פעמים תחת אש, היה אהרון דודי. מה הצנחנים שרצו לדפוק את אריק? נתנו לו את אהרון דודי. אז אהרון דודי, מה עשה ביער בן שמן כשהתכנסו לקראת המבצע? קרא למיתון על המשמר את התיאור של הטבח ביהוד. לפי אהרון דודי, רוב הצנחנים, או חלק גדול מהצנחנים, היו בכלל עולים, אני יודע, מרוקו, תימן, אני יודע, עיראק, היו עדות המזרח בקיצר. למה עדות המזרח? זה גם בעיה. כי באותו זמן האשכנזים, גם היום נדמה לי, הלכו למודיעין, הלכו לכל מיני יחידות כאלה שלא צריך להילחם. ואלה מעדות המזרח שבאו ארצה, לא היה להם קרובים שיכלו לארגן להם. אז הם נשלחו ליחידות הלוחמות. בקיצור, מה מספר דודי? שכשהוא קרא להם את על המשמר, הוא שמע את השיניים שלהם עושות ואז הוא היה בטוח שהפעולה הזאת תצליח. חברים, הפעולה הזאת הצליחה. אבל כמו שאמרתי לכם, השמאל ישב שבעה ועד היום יש יושבים שבעה. נהרגו שם 68 נשים, ילדים, זקנים. למה נהרגו? כי הגברים ברחו. ואלה שלא היו מספיק לברוח, ירדו לתוך המרתפים והבורות. והחבר'ה האלה באו פוצצו שליש מהבתים. אז כל מי שהיה בבתים נהרג. וזה היה על זה רעש גדול מאוד. רעש גדול, ואפילו חלק מאנשי המאה ואחד, הם היו מקיבוצי השומר הצעיר. שומר הצעיר זה מפם. מפם זה, אפשר להגיד, מרץ. אז הם היו מקיבוצי מרץ. והתכנסה ראשי מרץ, זאת אומרת ראשי מפם, שזה היה עוד אז מין מפלגה פרו-קומוניסטית, עוד לפני מות סטלין, והם החליטו שילדינו לא יכולים להיות ביחידת רוצחים, ודרשו מהם לעזוב את המאה ואחד, והפלא ופלא. מה שלימד אותם, שהקולקטיביזם הרעיוני זה גם כן בערבון מוגבל. אף אחד לא עזב את המאה ואחד. זאת אומרת, החוות הלוחמים שלהם היותר גדולה מהנאמנות האידיאולוגית. וזה גם לקח שצריך לדעת אותו. בין הלקחים האחרים שאנחנו נדבר עליהם לקראת סוף ההרצאה. כמה יש לי? עוד 25 דקות. אז כאמור, פעולה שהצליחה. פעולה שנייה שאדבר עליה בקיצור גדול, זה פעולה שבליל שלג קשה, שהיה בדצמבר 1953, מאיר הרציון עם חוליה של ארבעה אנשים נשלחו לחברון לפוצץ בית של מחבל. המסלול היה 20 קילומטר לשם, 20 קילומטר בחזרה. רוב האנשים שאני מכיר לא מסוגלים לעשות 20 קילומטר עם חגור, מה שקוראים חגור פילים, ואפילו לא 10 קילומטר. החבר'ה האלה היו צריכים לעשות בלילה אחד 40 קילומטר. זאת אומרת, לשם ובחזרה ולפוצץ את הבית. הם הגיעו לשם, הם פוצצו את הבית, הערבים רדפו, של ערביי חברון רדפו אחריהם עם סוסים, הם התחמקו והגיעו בשלום ללא נפגעים. והפשיטה הזאת, פשיטת חברון, היא מין מיתוס מכונן. אבל בניגוד לרוב המיתוסים, זה סיפור אמיתי. זה לא, ואז רצוי, ואז הייתי קורא לזה לא מיתוס, אלא סיפור מופת. וצריך על הסיפור הזה לחנך, ולא על כל מיני כישלונות, כמו קרב הקסטל או קרבות אחרים, שהיו כישלונות שעליהם מלבישו כל מיני גבורה, או אני יודע למדהי.
באמת הפרשה הזאת של הפשיטה לחברון הייתה דבר מדהים. ובכן, כשמשה דיין מונה לרמטכ"ל בדצמבר 1953, והוא כבר ראה כראש אג"ם את נפלאותיה של יחידה 101, הוא אמר, למה לבזבז את אריק שרון ואת שלמה באו, שלמה בא מהסגנו, ובמאה ומה שדודי עשה בצנחנים, שלמה באו עשה במאה ואחד. הוא זה שאימן את הלוחמים. ויש עוד כמובן הרבה סיפורים, בספר ששכחתי לשים פה, תוכלו לקרוא את זה. בכל מקרה, משה דיין החליט, למה לי לבזבז את החברה האלה על עוד איזה 30 לוחמים? ניקח אותם, נלביש אותם, את הנחש הזה של ה-101 על השפן של גדוד 890, שזה הגדוד היחיד של הצנחנים, ונסלק את יהודה הררי ואת האחרים מהגדוד, היחיד שנשאר בקצינים, אני יודע, הבכירים בכל אופן, מפאים וזה, היה אהרון דודי, ונלביש את ה-101 ניקים על, וקודם כל את אריק שרון, נלביש על 890. ובאמת, כשאני התגייסתי לצנחנים, אף אחד לא דיבר, אני התגייסתי ב-58, אף אחד לא דיבר על הצנחנים לפני ה-101. זאת אומרת, מנקודת מבט המורשת, אנחנו, הצנחנים, 890, התחיל עם ה-101. זאת אומרת, 101 זאת ההתחלה. זה כמובן לא נכון, כי ההתחלה הייתה עוד לפני 890. ההתחלה הייתה במלחמת העצמאות עם יחידת צנחנים, שהוקמה בצהל תוך כדי מלחמת העצמאות, והמפקד שלה לא הצליח לצנוח, המצנח נתפס, ואז המטוס טס מעל הים מפרץ חיפה, הוא קפץ. היה הגובה כמה שהיה, 30 מטר, 40 מטר, ועד היום לא נמצא גוויתו, או גופו, שלדו. איתמר גולני, או שם כזה. בכל מקרה, אז גם הייתה יחידה כזאת, אבל בעצם לא עשתה שום מבצע צבאי, וגם אחרי זה לא עשו מבצעים צבאיים אלא כישלונות. ובעצם המורשת של הצנחנים מתחילה מהמבצעים, המשימות שבוצעו, וזה שוב נותן לכם על העיקרון, אנחנו מתחילים מאז שביצעו את המשימה, וזה מה ששינה את צה"ל. זאת אומרת, צה"ל מן ה-101 ואחר כך 890 זה צבא שמבצע משימות. השאלה אם נותנים לו משימות. וכשלא נותנים לו משימות, אז מה הוא יכול לבצע? כמו שהיה בצוק איתן, לא היו משימות, אז איך תבצע? אפשר לפוצץ מנהרות, זה משימה? זה משימה לחיל הנדסה, לא לצנחנים. בכל מקרה, התחילה הסיפור של 890. והסיפור של 890, חברים, הוא שאריק שרון בחר לו את המפקדי הפלוגות. ושימו לב, גדוד מסוים, מי הממפאים שלו? רפאל איתן, לימים רמטכ"ל רפול, מוטה גור, דני מט, לימים אלוף, מי עוד אתם רוצים? יש עוד אנשים, נגיד סופפו נהרג, אז בסדר, הוא היה ממפאי, הוא היה איש הפלמח לשעתו. אבל היו קבוצה, נגיד אם ניקח את שלושת האנשים שהזכרנו, רפול, מוטה גור, דני מט, אלה היו חבר'ה שהם היו ממפאים בסך הכל. והנה אנחנו רואים את דני מט, הוא היה מחט ביום הכיפורים שצלח, מפקד חטיבת הצנחנים שצלחה את תעלת סואץ. זאת אומרת, חבר'ה שעשו משהו. בכל מקרה, בששת הימים הוא היה מחט בקרב אבו קטף, שהגיעו עם מסוקים מאחורי המצרים שם, מאחורי הארטילריה. בכל מקרה, עם מפקדים כאלה, ועם מאיר הציון שהיה מפקד הסיירת, החבר'ה האלה, הם היו המפקדים, אבל צריך גם לוחמים. ומה החליט אריק שרון? שהלוחמים הטובים ביותר באותה תקופה, גם עם המוטיבציה שהייתה, הם קיבוצניקים ומושבניקים. אבל הם מגיעים לקלט, ובקלט שולחים אותם לפה, שולחים אותם לשם, למודיעין, אני יודע לאיפה, לשלישות.
קיבל אריק שרון אישור מן הרמטכ"ל שהוא לבד, הוא, לא הקלט, יגייס אנשים, והוא דיבר עם ראשי הקיבוצים והמושבים, שצריך לתת, להקצות אנשים טובים מהקיבוצים והמושבים, כדי שהם אלה שיגנו עליהם מפני מסתננים. והצליח. ואז הייתה פלוגה א', היא פלוגת אוגוסט 1954, אני פלוגת אוגוסט 1958, והמ"פ שלי, עמוס נאמן, היה מאותה פלוגה א' של 1954. אחרי פלוגה א' הייתה פלוגה ה', ואחרי פלוגה ה' הייתה פלוגה ג', אבל הפלוגה הראשונה, וזאת הייתה השיטה, ניקח את החבר'ה הכי טובים שיש, גם בלימודים, וגם בהכשרה, וגם במוטיבציה, אפשר להגיד ילדי שמנת, ברור, בקיבוצים הילדים קיבלו את התנאים הכי טובים שיכולים להיות, בוודאי יותר טובים מהעולים החדשים שהיו במעברות באותו זמן, והם אלה שאריק שרון איתם בעצם עשה את המהפכה. ושימו לב, בין 1954 ל-1956 מבצע קדש, שעליו נדבר בפגישה הבאה, כל הפעולות שצהל עשה, זה פעולות שעשה רק גדוד אחד, גדוד 890. לפעמים צרפו אליו איזה כוח מגולני, לפעמים צרפו אליו איזה כוח מגבעתי עד שפרקו את חטיבת גבעתי, אבל צרפו אליו חטיבת גבעתי. לפעמים צרפו אליו נחל ואז הקימו את הנחל המוצנח, אבל את הנחל המוצנח הקימו יותר מאוחר, ב-56 כבר. ואז הצנחנים הפכו להיות מגדוד, הם הפכו להיות לחטיבה. אבל לא רצו לתת לאריק שרון חטיבה. כי שימו לב, אריק שרון במסלול ישיר עבר ממפקד יחידה של איזה 30-40 איש, אז זה כאילו אפשר להגיד ממם, אבל נגיד נקרא לזה ממפי, ממפי ישיר מגד, וממגד ישיר מחט, היחיד בתולדות צהל. אבל לא רצו לתת לו. תראו, הרבה מאוד אנשים קינאו באריק. ואחת הבעיות של אריק, גם הבעיות הפוליטיות, שכל מיני חבר'ה, אלופים ורמטכ"לים, שאחרי זה היו ברובם, או במפאי או במפ"ם, הם הרבה פעמים השמיצו את אריק. וגדול המשמיצים כמובן היה מאיר פעיל. ואחת הסיבות שהשמיצו אותו, לפי דעתי כמובן, שהוא גנב לפלמח את התהילה. כי עד אז, ולא מעט גם עד היום, לא מעט אנשים רואים בפלמח את היחידה הזאת שמגיע לתהילה שבגללה צהל הוא הצבא הכי טוב בעולם, הוא אחד הטובים בעולם וכו'. פתאום בא אריק שרון, וחלק גדול מהתהילה של הפלמח היא מיתולוגית, זאת אומרת לא היה ולא נברא. עוד שבא אריק שרון, איזה מין בן אדם, ממושב כפר מלל, כשרוב הפלמח זה בכלל קיבוצניקים, ובמלחמת העצמאות הוא בכלל מאלכסנדרוני, איזה מין יחידה זאת אלכסנדרוני, שאינו שווה שום דבר, באמת הייתה יחידה שהביצועים שלה היו עלובים, יחסית, כולם לא היו מי יודע מה, ואלכסנדרוני עד פחות מאחרים, ופתאום הוא זה שמושיע את ישראל, זה דבר שלא יכולים לסבול האחרים, זאת אומרת, הקנאה היא איזשהו דבר שצריך לזכור אותו, ושייקספיר הבין את זה וכתב את אוטלו, הקנאה אוכלת את האנשים. וההשמצות של אריק היו כבר מימי המאה ואחד ו-890, וגם אחרי זה תמיד השמיצו אותו. אבל כמו שאנחנו יודעים היום, קם דור שלא ידע את יוסף, זאת אומרת שלא צריך לקנא ולא צריך ללחום בשם הפלמח או בשם אני לא יודע מי, ומבינים שבצד הצבאי הוא היה איש הצבא הכי בולט והמהפכן הכי חשוב, בעוד שהאחרים גם כן היו כל מיני, בוודאי קהלני, יאנוש, אבל לא ברמה של אריק שרון. הם כבר קיבלו את המהפכה שעשה אריק שרון. והחברה האלה של הפולוגות האלה, שפיקדו עליהם רפול ומוטה ומאיר הציון ואחרים, ודני מאט, הפלוגות האלה
הם ביצעו את כל פעולות התגמול, וכל פעולות התגמול בוצעו. עכשיו כמובן שאתה בודק, ואני בדקתי, גם פרסמתי בספר שלי את הפרטים, ויש שם הרבה ליקויים, בוודאי שיש הרבה ליקויים. גם בהרצאה הזאת שלי היום אפשר למצוא הרבה ליקויים, אפילו אני מוצא ליקויים. למשל ששכחתי לשים במסך, שכחתי לשים את הספר ההוא והספר הזה. אז הליקוי, ליקוי גדול, לי זה חשוב שתראו את הספר האמיתי. וכנראה יש עוד ליקויים שאתם תוכלו למצוא. אבל בסך הכל, הדבר החשוב לגבי 890, שהם ביצעו את כל המשימות. והמשימות האלה היו מן הפעולה הגדולה, ששינתה בכלל את כל היחסים בינינו לבין מדינות ערב, היא פעולת עזה ב-28 בפברואר, 1 במרץ 1955. פעולת עזה כל כך ביישה את מצרים ואת אבדול נאצר, הנשיא שלהם, שהם החליטו לעבור לגוש המזרחי. נו חבר'ה, אם הם החליטו לעבור לגוש המזרחי, והם קיבלו נשק מהגוש המזרחי, והנשק הזה, כך חשבו, מאיים על קיומה של מדינת ישראל, ואז היה לנו מוטיבציה להשמיד את הנשק, וכבר אני נותן לכם מבוא, למה התחילה, למה, אפשר להגיד, איך התפתחה, התפתח מבצע קדש או מלחמת סיני. אבל כל זה יסודו בפעולת עזה, שהצנחנים עשו לא ניצחון, אלא ניצחון יתר. למשל, באותה תקופה, שר הביטחון היה משה דיין. ומשה דיין הגביל, כשהוא אישר את הפעולה, אז בן גוריון חזר משדה בוקר בדיוק כמה ימים לפני זה, בגלל העסק הביש, התפטר שר הביטחון פנחס לבון, וחזר לצהל בן גוריון כשר ביטחון, ולקראת הבחירות הוא עוד פעם היה ראש ממשלה. או בזמן הבחירות ואחרי הבחירות. ואז שרת לא קיבל בכלל אף מהממשלה, תוכל ראש ממשלה ואף מהממשלה, ובמקומו לקח בן גוריון את גולדה מאיר. ובגלל הטעות הזאת של בן גוריון שילמנו ביום הכיפורים. שאלתי את בן גוריון, מה פתאום מינית את גולדה מאיר לשרת חוץ, תראה מה קרה ביום הכיפורים. והתשובה של בן גוריון הייתה, באמת אני מתפלא איך היא ראש ממשלה, אצלי בתור שרת חוץ, זה מה שאמר לי בן גוריון, היא לא העזה לעשות שום דבר ולכתוב שום דבר. את הכל הכתבתי לה. פתאום היא נעשית כובד דברים, וזה יביא לאסון גדול. כל זה הוא אמר לי בן גוריון ב-1970, נפטר ב-73, בסוף 73, ולפני זה הייתה מלחמת יום הכיפורים, והתברר שהוא צדק. בכל מקרה, זה נותן לכם את אבני היסוד, איך באמת התפתחו הדברים. לא ההיסטוריה הרשמית, הכללית, של המניפולציות של ההיסטוריונים והעיתונאים. בכל מקרה, מה שקרה הוא, בלגבי פעולת עזה, שהצנחנים היו כל כך טובים, שהם גם פוצצו את הבניין של הצבא, את כל המבנה של הצבא המצרי בגזרת עזה, גם חיסלו את כל הכוח שבא לסייע לבסיס הזה, חזרו עם 7 הרוגים, אבל לא נפלה רוחם, כי ביניהם זה היה מחיר טבעי. ולרבות המנפי היה סעדי אל קיים, המכונה סופאפו, ובדרך הם אפילו שרו שירים, תארו לעצמכם, שרו שירים בדרך בהליכה, מעזה, מהעיר עזה, פחות או יותר, לאזור עוטף עזה של היום, אבל גם אז אותם קיבוצים, חלק מאותם קיבוצים, לא יודע אם אותם מושבים, מושבי העולים נדמה לי אולי כמו באותו זמן, זה לא בדקתי, אני לא מומחה להתיישבות, מה שלא יהיה, נגיד, הם היו מבסוטים מאוד, ובעקבות פעולת עזה היו פעולות נוספות, כשהפעולה האחרונה, ממש שבועיים לפני מבצע קדש, דרך אגב ב-1956, הייתה פעולת קלקיליה, שבפעולה הזאת, שוב, היו הרבה ליקויים בפעולה הזאת, תדעו לכם, היו הרבה ליקויים, אבל בבית, הליקויים האלה נחשפו, כי הגישה הייתה של אריק, שאתה צריך לחשוף את הליקויים כדי להפיק לקחים.
לכן אנחנו רוצים להקים מכון על שם אריק בנושא הזה של הפקת לקחים. אז גם הפעולה הזאת עם הליקויים שהיו לשל קלקיליה, היא פעולה שבסוף המשימה הייתה לפוצץ את המשטרה, פוצצו את המשטרה. המשימות היו פעולות בח'אן יונס, הייתה פעולה שעליה פיקד מוטה, והיו פעולות וקיבל, וקיבלו גם צלשים, גם פה הסגן שהמפי סופה פה קיבל, לא סופה פה, לא זוכר את השם שלו ברגע זה, המפי קיבל, אחד המפיים קיבל צלש, ואחרים קיבלו צלש, אולי אני אזכור תכף. בכל מקרה הוא גם נהרג בתור מגד, נדמה לי בתור מגד גדוד 50 אחרי ששת ימים בבקעה. בכל מקרה הגדולה של התקופה הזאת לא הייתה שפוצצו פה משטרה ושם משטרה. למה פוצצו משטרות ולמה הלכו לבסיסים צבאיים? כדי שלא יחזור עניין קלקיליה להרוג אזרחים. בכל אופן זה יצא רעש גדול בעולם ובאום גינו אותנו, והגינוי הזה נחשב לאסון נוראי. סופו של דבר מתברר ששרדנו. ואז כשאנחנו מגיעים למבצע קדש ויותר מאוחר לששת הימים, אז יש לנו צבא שמבצע משימות. וצבא שמבצע משימות טוב. אבל מה הנזק? מה הנזק שגרם גרמה התקופה הזאת? כל כך הצליחה, ותמיד תדעו לכם, כמו ששת הימים, כשאתה מצליח מאוד, זה גם סכנה. למה הצלחה גדולה מאוד זה סכנה? כי אתה משתקר, כמו שאומר הפתגם הקצת פולקלוריסטי, השתן עולה לך לראש. השתן עלה לראש לראשי צהל בעקבות המהפכה של אריק שרון, והם עצרו את המהפכה. נוצר לנו מצב שצהל של היום, מהמהפכה של אריק שרון, נקרא לזה מקצועי. זאת אומרת, החיילים מצוינים. מה אתה מצפה מבעל מקצוע? שיבצע את המשימה שלו באופן אופטימלי. זאת אומרת, באופן הטוב ביותר האפשרי. לא מושלם, מושלם יכול רק קדוש ברוך הוא, אבל הטוב ביותר האפשרי. אם אתה בודק את המלחמות של צהל, לפחות עד מלחמת יום הכיפורים, ביצעו החיילים, הלוחמים, ביצעו את זה באופן אופטימלי. אבל כיוון שהם הצליחו, קרה מה שקרה אחרי מלחמת העצמאות. באו הבכירים יותר ואמרו בזכותנו. את אריק שרון הכניסו למקרר, אבל זה אנחנו נדבר בשבוע הבא, על המקרר שהכניסו לאריק שרון. בטעות, למה אתה מכניס אותו? מ-58 ועד 63 הוא היה במקרר. זאת אומרת, הוא למעשה היה בבד שלוש ואימן קורסי צלפים, פיקד על קורסי צלפים, ואני יודע, קורסי נהגים, לא יודע על מה הוא פיקד. אבל באזור נתניה, למה הכניס אותו? מקנאה ופחד ממנו. פחדו, בסך הכל מדובר על סגן אלוף אריק שרון, הטיל פחד על ראשי הצבא. אבל נדבר על זה בשבוע הבא, כי זה היה בעקבות מבצע קדש וקרב המיתלה. אבל לא, המהפכה נעצרה בשלב של המפקדים האופרטיביים. מה זה אופרטיביים? מפקדי המערכות. מה זה מערכה? זה כמה קרבות. והמפקדים האסטרטגיים, זאת אומרת הפיקוד העליון, הרמטכ"ל, האלופים וזה, הם נשארו פחות או יותר כמו מפקדי ההגנה. זאת אומרת, הם נשארו אנשים נחמדים ונעימים, אבל הכשרה וניסיון להיות אנשים, ככל שאתה ברמה יותר גבוהה, ככה יותר חשוב הצד הקוגניטיבי, הצד האינטלקטואלי, מאשר הצד של אומץ הלב הגופני, אלא מה שחשוב זה אומץ הלב המוסרי, או אומץ הלב האינטלקטואלי. אומץ לב אינטלקטואלי לדרגות היותר גבוהות לא היה. והם את הליקויים לא חשפו. וכמו ביום הכיפורים, לא חשפו את הליקויים, לא חקרו את הליקויים, ואותו דבר במלחמת לבנון הראשונה. ואז נוצר מצב שראשי המדינה, יצחק רבין, דרך אהוד ברק,
ודרך ביבי, לעניות דעתי, כמה שזה אולי כואב לומר, הם הגיעו למסקנה שהצבא הוא לא צבא מספיק יעיל, שצריך להפעיל אותו למהלכי הכרעה. והמסקנה הזאת, אפשר להגיד, נפקחו עיניהם עוד בימי משה דיין. אנחנו נדבר על זה בפגישה שנדבר על מלחמת יום הכיפורים, כשבשמיני לחודש אוקטובר, צהל הלך לסיים את המלחמה בדרום נגד המצרים, ובמקום לעשות מהלך הכרעה, בבושת פנים ברח מהמצרים. זה היה בשמיני באוקטובר. ובאותו לילה של השמיני באוקטובר, אמר משה דיין לאלופים גורדיש, ברן זה אברהם אדן ואריק שרון, שהמטרה ביום הכיפורים היא לא להכריע את האויב, אלא להגיע להפסקת אש. זאת אומרת, להכיל את המכה. נו, אם צהל לא הולך להכריע, אלא הולך להכיל, אז אפשר לומר שמשה דיין חשב על זה רק עבור מלחמת יום הכיפורים. אבל זה נכנס לתוך הרוח של צהל. אריק שרון ניסה לשנות את זה בלבנון הראשונה, ולא עלה הדבר בידו. למה לא עלה הדבר בידו? משום שהוא היה צריך למקצע את הדרג האופרטיבי והדרג האסטרטגי. ואת זה הוא הבין לבד. ואת הדבר הזה אמר משה דיין לוועדת אגרנט. מה אמר דיין לוועדת אגרנט? שאני הערכתי את צהל הערכת יתר ואת הצבא המצרי הערכת חסר. נו, אם, קודם כל זה מראה שאתה באמת לא איש צבא, כי אם אתה שר ביטחון ורמטכ"ל לשעבר שלא מכיר את צהל, אז זה מראה שאתה לא איזה חכם גדול בתחום הצבאי. אבל מצד שני, פחות או יותר ההבנה הזאת של דיין, כנראה אחרי מלחמת גם לבנון הראשונה עם סולטן יעקב ועם עין זחלטה ועוד כל מיני כישלונות, זה בעצם עבר לפיקוד העליון. הם לא מודים בזה, והם כל פעם אומרים על הצבא הנהדר והנפלא, ולא היה כזה ולא יהיה כזה, כל זה דיבורים ריקים. ברגע שמתחילים לדבר במליצות כאלה, כדאי לסגור את הטלוויזיה. אלה הם דברים, נקרא לזה פוליטיים. פחות או יותר, מה שצריך לעשות זה לתחקר. והתחקור שוב תמיד מראה שהחיילים, זאת אומרת הדרג הלוחם, מה זה הדרג הלוחם? הדרג הלוחם, נניח עד רמת מגד מחת. מגד מחת, הם הדרג הטקטי. האוגדנרים הם הדרג האופרטיבי, האוגדנרים אלופים, והרבי אלופים והשרי ביטחון הם הדרג האסטרטגי. ופחות או יותר, כמו שאני ביום הכיפורים, נאמר, ונדמה לי שאמרו את זה גם אחרי זה, שהחיילים או הלוחמים הוציאו את הרמונים מהאש. מה הבעיה עם זה שמוציאים את הרמונים מהאש? שמשלמים מחיר כבד. וכשמשלמים מחיר כבד, וזה לקח חשוב, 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 אולי גדול הלקחים בכלל. אם אתה עושה מלחמות יקרות ואתה מוציא את הרמונים מהאש, והחיילים מוציאים את הרמונים מהאש, נוצרת תופעה של מרד בשר התותחים. מי זה בשר התותחים? זה הלוחמים, זה ההורים שלהם, זה הילדים שלהם, שבאים ואומרים, אנחנו לא נהיה פריירים בשביל המפקדים והמנהיגים, שלא יודעים לארגן מלחמות, ואנחנו יותר לא רוצים להילחם. ברגע שמתחיל מרד בשר התותחים, וזה מה שקרה בארצות הברית גם כן, בעיקר אחרי כל מה שקרה להם בעיראק ובאפגניסטן, התחיל בווייטנאם, אבל בעיקר בעיראק ואפגניסטן, עובדה שעד היום האמריקאים סילקו את סדאם חוסיין, ועד היום פחות או יותר האמריקאים בעיראק או בבגדד מתחבים בתוך מצודה, והמיליציות כל הזמן שם שולטות בעסק. אז איזה מין, איך האמריקאים הצליחו להביא גאולה לעיראק אם זה המצב היום בעיראק, ואיראן שולטת במידה רבה על עיראק? זאת אומרת, כישלון גדול מאוד. ואז אם אתם רואים בין היתר, נגיד סרטים
אמריקאים, בכולם יש על הנושאים האלה, אני מתכוון, הסיפור של הלוחמים שמספרים כמה הניהול היה והארגון והפיקוד בעצם הקריב אותם. זאת אומרת, צריך להיזהר מתרבות של מרד בשר התותחים. כשאנחנו נצטרך את בשר התותחים, בסוף יתברר שהם לא מוכנים להקריב את עצמם, ובלי שלוחמים יקריבו את עצמם, אי אפשר להכריע את האויב. אי אפשר להכריע את האויב. זה בעצם כמעט אפשר לומר הלקח העיקרי. אמנם כשאתה חושף ליקויים זה כואב, זה כואב גם להורים השכולים, בוודאי למפקדים ולמנהיגים שזה פוגע בהם, אבל מצד שני אתה יכול להפיק לקחים כדי להגיע במלחמה הבאה למצב יותר טוב. כי מה היתרון של המלחמה הקודמת? לימודי ההיסטוריה הם לא כל כך חשובים. חשוב לדעת מה היה, בסדר. אם אתה לא לומד היסטוריה, אין לך רובה פה, יש כל מיני פתגמים. החשיבות של המלחמה הקודמת, החשיבות היחידה או העיקרית, חוץ מהמוטיבציה שנחזור ונהיה טרומפלדור ויהודה המכבי ובר כוכבא ומאיר הציון, החשיבות העיקרית שאנחנו נתקן את הליקויים בעזרת הפקת לקחים לקראת המלחמה הבאה. אם יש לכם שאלות, הערות, כמובן אני מוכן לשמוע. האם זה נכון שדיין אמר שמפקד שחוזר עם פחות מ-50% נפגעים, הוא ישפוט אותו להורג? שאם פחות מ-50 מפקד לא יכול לחזור ממבצע בלי שנהרגו לו 50% מהאנשים. אמר את זה בכנס, אפילו בכנס בערד. כן, מי עוד רוצה להגיד משהו? יש לי עוד שאלה. אבל אני לא יודע, אולי זו שאלה ארוכה מדי, אני מניח. הספר של טישלר, אחרונים על הרכס. כן. אז הוא שם מביא כל מיני תיאוריות שלא לא רק טוב אם אתה מנצח בקרב, אלא אפילו כמה הרוגים יש לך. כן. שזה גם כפרמטר שנותן כמה אתה מוכן להשקיע בשמירה או בכיבוש של משהו. אני רוצה לגלות לך סוד וגם לאחרים. אחי זיכרונו לברכה, פרופסור רם אוהב, היה אחרון על הרכס, לא אחרונים, אחרון. למה? כן, שם. כי כשהם נסוגו, השאירו את אחי המקלען לחפות על הנסוגים ושכחו אותו על הרכס. ולילה שלם אחי נשאר לבד על הרכס מוקף ערבים, ובלילה הבא הוא הסתנן לבד לאזור איפה שהיום קיבוץ מלכיה. עכשיו, פישלר או טישלר, שאותו הכרתי טוב, היה פעם, אם אני לא טועה, דובר בנק ישראל, ובשלב מסוים אני בתור סטודנט, הייתי ביחסי ציבור של האוניברסיטה, מי שמכם זוכר, היו ועידות רחובות על כל מיני נושאים שהיו באים כל מיני שרים וראשי ממשלות ופרופסורים לישראל, ובין היתר הייתה ועידת רחובות, אני יודע, נושא כלכלי, אני הייתי הדובר, וכמובן בנק ישראל היה בעסק הזה, ואותו פישלר, טישלר, היה דובר של בנק ישראל, אז הוא כתב את דעתו, אבל תראה, במלחמת העצמאות נהרגו רבים רבים רבים. ובאמת, אפשר להגיד באופן כללי, הארץ לא נפלה, רוח היהודים לא נפלה. אבל לא, זה לא... לא היה לה ברירה. לא היה לה ברירה, מה נשאר שם? מה הגיע מאירופה? כלום? לא הייתה ברירה, זה לא עניין שהלוחמים מבינים אותו בזמן הקרב. זה אלה שעומדים בראש המדינה, מבינים שלא הייתה ברירה. הלוחמים הרבה פעמים חוזרים לבסיס וחושבים, אוקיי, יהיה בסדר, אחרים ילחמו וכולי. באופן כללי, במלחמת העצמאות נהרגו הרבה אנשים, ההורים השכולים לא צעקו למרות שבוודאי כאבו, לא היה אותו דבר שיש היום, שאחרי שקורה משהו מיד כולם הולכים לטלוויזיה. אמנם טלוויזיה לא הייתה אז, אבל רדיו ועיתונות הייתה, וביקורת, תראה, היו המון פשלות, ביקורת לא הייתה. וביקורת בזמן מלחמה זה כמובן דבר לא טוב. הביקורת צריכה להיות אחרי המלחמה. בזמן מלחמה צריך לתת לצבא, כמו שנגיד היום. אתה לא יכול לפתוח את הטלוויזיה בלי שאיזה
שדרן טלוויזיה שאין לו מושג מהחיים שלו, בא ואומר, הממשלה נכשלה בלחימה בקורונה. מה אתה מבין בזה? מה אתה יודע? ממתי למדת? אולי גם בגרות אין לך. העיקר שאת בחורה יפה, איזה דוגמניות. זאת אומרת, בין היתר, באותו זמן, בזמן המלחמה, הביקורת בזמן המלחמה היא ביקורת לא באופן חיצונית, בוודאי לא טובה, ולא בטוח שגם פנימית, אם כי כמובן צריך לשוחח ולדון, זאת שאלה איך הצבא מתפקד. אבל אחרי המלחמה, או כשיש הצקת אש, כמובן צריך לבקר. וביקורת אזרחית כמעט לא הייתה במלחמת העצמאות. אני מקווה שנהניתם. הייתה לי תחושה שההרצאה הייתה לא רעה במיוחד, אז אני מקווה להשתפר בפעם הבאה. ניפגש, אורי איתיאל, סוף סוף אני רואה אותך, אז אנחנו ניפגש ביום ראשון הבא. להתראות.